אלה קלפי גרפיטי. גרפיטי זה סוג של אומנות שבורה, שדרך הקלפים האלה, או דרך הגרפיטי בכלל, זאת אומרת הרעיון של הגרפיטי, אפשר גם לדבר ולהגיד דברים שאת לא רוצה בדרך כלל להגיד, כמו בושות, כמו סודות, כמו לפרוץ גבולות, דברים שהם בדרך כלל אנחנו לא מתעסקים איתם, זה הייחוד שלהם. אפשר לשנות את הסיפור, תדמייני איזה חומה, סיפור חייך, איזה פרק בחיים, ואת רוצה לשנות אותו, אז עם הקלפים האלה יש אפשרות לדבר את מה את רוצה לשנות וליצור קיר חדש את ההמשך חיים שלך. אז הקלפים האלה מאפשרים לך דרך העבודה איתם, בעצם לחשוב על כל מיני רעיונות, נקודות מבט אחרות שלא חשבת עליהן לפני, ולעשות איזה שינוי. והכי בעיניי, גרפיטי זה בעצם להשמיע את הקול שלי, את הקול האישי, את מה אני רוצה להגיד, מה המסר שלי, מה השינוי שאני רוצה להביא לעולם, באופן אישי וגם באופן קבוצתי. לשים את מה שאת רוצה להגיד, את המסר שלך, על הקיר. באמצעות הקלפים האלה אפשר לעשות את זה. אם למשל מגיעה אלייך מישהי והשיחה נתקעת, או יש איזה כזה בלק כזה, אז אפשר להסיע על הקלף ולשאול שאלה אחת. באמצעות הקלף פתאום נפתח עולם שלם, פתאום יש לה מה להגיד, יש לה פתאום המחשבות שלה, התחושות שלה, הרגשות שלה. דרך הקלפים האלה ממש יוצא שיח, מתחיל שיח.